ישראל גולדשטיין. מלחמת שלום הגליל נועדה להרחיק את אויבינו מגבול הצפון ולהעניק ביטחון לתושבי הגליל שסבלו מטרור והפגזות. צביקה פריד. זאב גולדבלט. גדוד 46, מכונה שלח, יצא למלחמת שלום הגליל אחרי תקופה ארוכה של עליות וירידות מסיני לרמת הגולן, תקופה שנקראה סינרמה, עם שחר. נכנסנו ללבנון, ראש זרוע, אחת משני הזרועות של חטיבה 401, כשמפקד החטיבה נע מכיוון שבא לכיוון חצביה, ואנחנו נענו מכיוון ציר טוליפ לחצביה. משם, למחרת עם שחר, נענו לכיוון מימס, ושם בעצם נשארנו כמעט יממה. כשאנחנו סופגים אש ארטילרית, יום אחר כך קיבלנו פקודה לצאת לכיבוש כפר הזית. מיד ביציאה, מהצומת, הטנקים המובילים שפלוגה ג' ספגו אש נ"ט עזה מאוד. פלוגה ב' שלנו חצתה בעצם את כל הכפר שהיה מאויש בציידי טנקים. גם היא ספגה אש נ"ט כבדה מאוד. נתפס מסוק גזל שנחת שם בלילה, וכתוצאה מההתקפה המהירה על כפר קוק לא הספיק להמריא. אותו כוח השמיד בדרכו כמה נגמשים, ובעצם נתפס בסיס הטילים שישב כבר חציו בתוך שטח לבנון וחציו בתוך שטח סורי. בדיעבד הסתבר שזו הייתה נקודת מפתח מעניינת מאוד, ששלטה בעצם על כל בקעת דמשק. בתוך בסיס הטילים תפס הגדוד הרבה מאוד של טילי נ"מ מסוג סטרלה, ולמעשה אותו בסיס הפך מאוחר יותר לבסיס תצפית ששימש את צה"ל בכל תקופת שהותנו באזור. ובעצם כאן נכנסה הפסקת האש לתוקפה, והתארגנו לחניון ולמגננה. ציון ספיר. דודו קידר. אודי אדם. אורי רוזנטל. מוטי קרנר. דידי בן יואש. אורי כהן שובל. חלוצי רודוי. גדי יעקב. אסף גורן. אמיר לב. איציק תורג'מן. ב-29 בספטמבר 2000 פרצו מהומות אלימות על הר הבית. מכאן ואילך החלה תקופה חדשה, תקופה של לחימה מתמשכת. הגדוד עסק בלחימה בשטחים כמשימתו העיקרית. האירועים המרכזיים שאני זוכר מתקופתי כמג"ד, הראשון שבהם הוא נפילתו של סגן גיל בדיחי ברמאללה. הנושא השני שזכור לי בצורה מרכזית מאוד היא תקופה אינטנסיבית מאוד ומיוחדת מאוד של מבצעים יומיומיים בתוך רצועת עזה. צה"ל מפעיל דחפורים וטנקים וכוחות חי"ר ומשמר גבול מול ירי בלתי פוסק של הפלסטינים מהבניינים באזור. באחת הפינות פלסטיני מכוון טיל נ"ט נגד טנק. הטנק מזהה את האיום ויורה בתגובה. קליטת הסימנה פה בגדוד 46, המטרה העיקרית הייתה כאמור לקלוט את המערכת ועליה להרוויח את ההזדמנות לבחון גם אימונים, גם תפיסות וגם מבנה וארגון בחיל כולו. המטרה השנייה להשלים תוך שנה את הקליטה ולהיות חזרה כגדוד מבצעי. המטרה השלישית היא גם לבסס את מתקן האימונים החטיבתי וממוסה כוללת על השבייה. כתוצאה מחטיפת שני חיילי מילואים ב-12 ביולי 2006, הוחלט לצאת לפעולה, שלימים תיקרא מלחמת לבנון השנייה. הגדוד עולה למלחמת לבנון השנייה מתעסוקה מבצעית בקלקיליה. בשלב הזה של טרום המלחמה לגדוד אין טנקים שלו. אנחנו מקבלים סט טנקים גדודי מבית הספר לשריון חטיבה 460, ובעצם עולים לרמת הגולן, מתאמנים אימון מאוד קצר אבל אינטנסיבי ומשמעותי של יומיים כהכנה למלחמה,
ונכנסים להילחם בגזרה המזרחית בדרום לבנון. משימת הגדוד היא לפרוץ ולפתוח ציר שישרת את האוגדה מאזור משגב-עם, הכפר אל-עדייסה, ולהתייצב על רכס הטייבה כדי לאפשר את מעבר שאר כוחות האוגדה מערבה. היה ברור לנו, לפחות על פי מה שנאמר לנו בהתחלה, שאנחנו נכנסים ל-48 עד 72 שעות לכל היותר ויוצאים חזרה החוצה לשטחנו. הימים עברו 4, עברו 5 ימים, אנחנו עדיין בתוכו, ממשיכים לקבל משימות ולבצע אותם על הצד הטוב ביותר. מקבלים את הפקודה להמשיך להתקדם לחירבת אל-כסף, מעט לפתוח את הציר לקנטרה ולצמצם את טווחי הירי עוד מערבה. ב3 באוגוסט נהרג יונתן שרבי, ההרוג הראשון של הגדוד כתוצאה מפגיעת טיל נ"ט. 9 באב, אותו היום, ממשיכים לחרוק שיניים עם כל הסבל והכאב, ממשיכים להילחם. מגיעים לחירבת אל-כסף ב-11 באוגוסט, יום שישי בערב, ושם בעצם חוטפים מטח טילים. נפצעים לנו שם מספר לוחמים, ביניהם ארז הסמג"ד, ובשבת עם שחר ממשיכים את התנועה לכיוון אחד מיובליו של הסלוקי. במוצאי שבת טיל פוגע בטנק של בניה, של כוח בניה, ובעצם הורג את כל 4 אנשי הצוות, את בניה, את אורי, את אדם ואת אלכס. קושי רב, המבטים בעיניים של המפקדים ושל הלוחמים, מבטים כואבים וקשים, אבל עדיין ברור לנו שצריך להמשיך להילחם ולהמשיך לנוע מערבה, לעבור את גדוד 9 ולצלוח את הסלוקי לכיוון ג'בל מרון. לאחר 2-3 מגיעה הפקודה להפסקת האש, ואנחנו נערכים לחילוץ כוחות הגדוד אחורה חזרה לשטחנו. בבוקר ה-15 באוגוסט, אזור השעה 10 בבוקר, יוצא הטנק האחרון של הגדוד חזרה לשטח ישראל. מורשת היא מה שאנחנו משאירים לאלה שבאים אחרינו. רעות, אחוות לוחמים, תורות לחימה, ניסיון קרבי, הפקת לקחים והסקת מסקנות, גם מניצחונות וגם מכישלונות. מורשת היא הבנת המציאות בה אנו חיים, והמציאות היא שהשריון, שהוא אצלנו בדם ובנשמה, הוא אגרוף הברזל שמנצח במלחמה. שם השריונים, שם השריונים, שם השריונים מחכים לפקודה. מרכבות הברזל ואנשי הפלדה ואנשי